מלחמת ארבעת המלכים כנגד החמישה, אברהם אבינו יצא להציל את לוט בן אחיו שנפל בשבי. אברהם אבינו ניצח אותם, שחרר מהשבי את לוט ורכושו. ולאחר מכן כתוב בתורה שהקדוש ברוך הוא הבטיח לאברהם לראשונה שיהיו לו בנים ככוכבי השמיים. בהמשך מסופר שכשראתה שרה עימנו שאין לה ילדים, היא ביקשה מאברהם שיישא את הגר שפחתה לאישה, וכשהרתה הגר עוקל כבוד שרה בעיני הגר. הקפידה עליה שרה עד שהגר ברחה ממנה והלכה במדבר ושם היא פוגשת את מלאך השם שאומר לה לחזור לבית אברהם וגילה לה שיוולד לה ישמעאל. שואל בעל עקידה ככה, בתחילה כתוב אל תירא אברהם. הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו שלא יפחד. למה היה צד שהוא יפחד? מאיזה עניין? מה היה צריך הקדוש ברוך הוא להרגיע אותו ולומר לו אל תירא אברהם? ההמשך שם כתוב, שכרך הרבה מאוד. על מה מגיע לו שכר רב? ולמה זה שייך למה שכתוב? אל תירא אברהם, שכרך הרבה מאוד. איך העניינים האלה קשורים? אנוכי מגן לך, אומר לה הקדוש ברוך הוא. טוב, אנוכי מגן לך, הוא מגן עליו, אבל מה זה שכרך הרבה מאוד? בהמשך כתוב, אברהם אבינו אומר לה, ברוך הוא, אין לי לא נתת זרע. והנה דבר השם אליו לאמור, לא יירשך זה, כי אם אשר יצא ממך. מה זה והנה דבר השם אליו? למה נאמר והנה דבר השם? שהמשמעות שזה דבר שירא מאליו, והנה, היה צריך להגיד, ויאמר השם אליו, אברהם אבינו פונה, לי לא נתת זרע, ויאמר השם, וידבר השם אליו. ושאלה נוספת ששואל בעל הקידר, מדוע באמת המתין הקדוש ברוך הוא מלפקוד את אברהם ושרה בילדים עד שהגיעו לגיל זקנה? למה לא חלם אותם בבן בצעירותם? כל הפחות, מדוע לא גילה להם שעתיד להיוולד להם בן? רק כאן, בדיבור הזה, הוא מודיע לאברהם, ואחר כך, כשמצווה אותו על המילה, הוא מודיע לו על לידת בן משרה, ולשרה הוא הודיע רק אחר כך, כמו שכתוב בתחילת פרשת וירא. לאחר ההבטחה, מה שאמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, שיהיה לו זרע, כתוב, והאמין בהשם ויחשביה לו צדקה. צריך להבין מה הכוונה שהחשיבו לצדקה. מי החשיב זאת לצדקה? אברהם החשיב זאת לצדקה להשם, או השם החשיב זאת לצדקה לאברהם? לא ברור המילים בפסוק שם. ושאלה נוספת ששואל בעל עקידה, כיוון שלבסוף נתן הקדוש ברוך הוא לשרה בן, למה היה צריך את כל הסיפור עם ישמעאל? מדוע סובב הקדוש ברוך הוא שבתחילה ייוולד ישמעאל מאברהם והגר? עם כל הסיפור של הגר, כשהמלאך פוגש את הגר, אחרי שבורחת מבית אברהם אבינו, הוא אומר לה, אי מזה בת ואנה תלכי, והוא אומר לה, שובי על גבירתך ויתעני תחת ידיה, ושוב הוא אומר לה, והיא אומר לה, מלאך השם הרבה, את אתזרך ולא יספר מרוב, והוא מספר לה על ישמעאל, והכל דבר ודבר שהוא אומר לה כתוב, והיא אומר לה, מלאך השם. מלאך השם כתוב כמה פעמים, כל דיבור ודיבור בפני עצמו. למה לא דיבור אחד? כל העניין בפעם אחת. מה זה הגילויים האלה? עוד גילוי ועוד גילוי. מסביר העקידת יצחק כך. נכון, על כל דבר שמקבלים מהקדוש ברוך הוא צריך להודות, להלל אותו על כך, גם בדברים שמגיעים בזכות מעשים טובים. כיוון שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה עם הבריות, הכל בתורת חסד. הקדוש ברוך הוא לא חייב דבר לאיש. בכל אופן... כשהקדוש ברוך הוא מביא טובה על צדיקים, שהטובה הזאת יוצאת מגדר הטבע, או שעושה איתם חסד יותר ממה שמגיע להם על פי דין, הוא רוצה שהם ידעו שהוא שינה את הטבע למענם. ונתן להם יותר ממה שמגיע להם, שיכירו לו טובה. כן, מה שחז"ל אומרים, רבותינו אומרים במסכת שבת, הנותן מתנה לחברות צריך להודיעו, כדי שיכירו לו טובה. לכן, הקדוש ברוך הוא לא פקד את אברהם ושרה בצעירותם. כי אז לא היו מבחינים האם זכו ללדת בדרך הטבע, כמו שאר העולם. או שהייתה כאן השגחה מיוחדת, שמדרך הטבע לא היו ראויים להוליד. והקדוש ברוך הוא שינה את הטבע כדי שיהיה להם זרע. המתין הקדוש ברוך הוא שיכירו בכך שאינם ראויים להוליד. יתפללו אליו, יבקשו זרע, ואז הוא יפקוד אותם, וידעו בבירור שהילד הזה, שהזרע הזה בא להם בהשגחה מיוחדת, מעיט הקדוש ברוך הוא, שלא כדרך הטבע כלל. כשראה הקדוש ברוך הוא שהם לא מתפללים על זה, אז הוא סובב להיגלות אליו, לאחרי... אחרי מלחמת המלכים ולדבר איתו. על ידי זה, התעורר אברהם אבינו לבקש על הזרע. פותח הקדוש ברוך הוא ואומר לאברהם אבינו, אחרי שניצח את המלכים, שלא יירא מארבעת המלכים שניצחם. מה יש לו לא לפחד? שלא לא יפחד שהם יחזרו להילחם איתו. למה? אנוכי מגן לך. ואז הוא מוסיף ואומר לו, שלא יירא בעיניו מה שהוא החזיר את הנפשות, מלך סדום ואת הרכוש, כיוון שסחרחר הרבה מאוד. הקדוש ברוך הוא אומר לו, שבדעתו לתת לו הרבה עושר, גדולה וכבוד, כדי לעורר אותו שיבקש. ובאמת הוא אומר, השם אלוקים, מה תיתן לי? גדולה וכבוד, ואנוכי הולך אחרי, אם אין לי זרע, מה המשמעות? מה התועלת בזה? כאן הוא התעורר לראות שבדרך הטבע אין לו ילדים, ובדברים הללו יש בקשה ותפילה שייתן לו זרע. לכן כתוב, והנה דבר השם אליו לאמור. הדיבור הזה היה מוכן ומזומן לענות לו, שהוא יזכה לזרע שלו. אבל שידע שזה לא מדרך הטבע, זו מתנה גמורה, מחוץ לדרך הטבע. לכן כתוב מיד, ויוצא אותו החוצה, הקדוש ברוך הוא הוציא אותו מחוץ לעולם, הגביע אותו על הכוכבים והמזלות, ועל זה נאמר, והאמין בהשם בה ויחשביה על הצדקה. שאברהם אבינו הכיר בזה שזו צדקה גמורה מאת השם. אחרי שהתורה מפרשת את הבטחת הבנים לאברהם אבינו, עוברת התורה לדבר על שרה אמנו, שהיא באמת הרגישה בחסרון הזרע, והכירה בכך שהקדוש ברוך הוא שמנע ממנה פרי בטן. אבל היא עדיין לא פנתה להתפלל, לבקש שהקדוש ברוך הוא יפקוד אותה. וייתכן בגלל שהיא, אף על פי שהאמונה שלהם הייתה שלמה בהשם, שכל מה שנעשה בעולם הוא ממנו, אבל עדיין לא ראו שהקדוש ברוך הוא ישנה את הטבע בשביל הבריות. ולכן הוא עדיין לא הודיע להם שהוא ייתן להם זרע משרה. הניח להם להמשיך להזדקח באמונה, בצער. הצער שהיה לשרה מהגר. עד שהיא הגיעה למצב שהיא אמרה, ישפוט השם ביני ובינך. היא הודיעה שהיא מכירה שהשם לבדו משגיח על כל המעשים שלהם. ועניין נוסף היה בזה שהקדוש ברוך הוא סיבב שישמעאל ייוולד מאברהם והגר, כדי להודיע את החילוק העצום שיש בין ישמעאל שנולד לפני שהצטווה אברהם, אברהם אבינו על המילה, לבין יצחק שנולד אחרי שהוא קיבל את הציווי על המילה. זו הסיבה שהמתין הקדוש ברוך הוא מלצוות את אברהם על המילה עד אחרי שנולד ישמעאל. כדי שתכף לאחר מילת אברהם ייוולד יצ וזה כדי ללמד את ישראל גודל מעלת מצוות ברית מילה, כמו שכתוב בסוף הפרשה. שיראו את החילוק בין ישמעאל שנולד לפני מילת אברהם, שהיה פרא אדם, ידו בכל ויד כלבו, לבין יצחק שנולד אחרי המילה, שהיה זרע ברך השם. כדי שלא יאמרו שהחילוק בין ישמעאל ליצחק הוא בגלל שישמעאל היה בן הגר, שהייתה שפחה, אומרת התורה, כותבת התורה, ארבעה דיבורים מיוחדים של המלאך אל הגר. כנגד ארבעת הדיבורים שמצאנו בתורה שנאמרו לאברהם אבינו עד אותו היום. הדיבור אין מזה בת ואנה תלכי ושובי על גבירתך כנגד הדיבור שנאמר לאברהם אבינו לך לך מארצך. הדיבור השני הרבה הרבה את זרח ולא יספר מרוב כנגד מה שנאמר לאברהם אבינו. שני דיבורים אחד לפני שנפרד לוט לא מאמו אחד אחרי שנפרד ממנו לוט והדיבור האחרון, היא נח הרע ויולדת בן, והוא יהיה פרא אדם, כנגד הבשורה שנאמרה לאברהם אבינו במחזה, שיהיו לו בנים ככוכבי השמיים. ומה שנאמר לו גם כן, מה שיהיה בהמשך הדורות. ידוע תדע כי גר יהיה זרעך, להודיע שהגר התעלתה בבית אברהם ושרה לדרגה גבוהה. הסיבה לקלקול של ישמעאל, בגלל שהוא נולד לפני שנצטווה אברהם אבינו <אז> על המילה.